Alors ici on assiste à une séance de dessin. C'est le grand maître, je ne connais pas encore son prénom mais je lui demanderai après. אנחנו פה בציור, אנחנו נמצאים במומארט ויש צייר בינלאומי, אני עוד לא מכיר את השם שלו, אני אבקש ממנו אחר כך, שמצייר את גברת שחר אמגר, ואני פה עם סימה בן-נון, דודה שלי, ורמו חסר לנו, הוא לא פה, דוד רמו, אבל אנחנו חושבים עליו, ועל כולם, על רלי, רותי, כל הילדים. ואנחנו, ברור, דן כמובן, דן עושים, ואני מדבר בשקט כדי לא להפריע לריכוז של הצייר, אני מקווה שאתם שומעים. אז היום זה ה-13 באוגוסט 2008, וזה צייר פולני שהוא נחמד מאוד והוא מצייר אותה. הוא פה אחד הציירים הטובים ביותר שמצאנו, והוא מנסה לעשות את התמונה של שחר, ציור, שזה יישאר למזכרת לכל החיים. אז זה נחמד. היא ילדה טובה, היא לא זזה, שקטה, חמודה. אני עושה שטויות, אבל אנחנו שומעים. הסבתא והדוד. עולרה. רלי ובוטק, בן נשרה. את רואה? אנחנו פה במשפחה, האווירה נחמדה מאוד. אני מקווה שאני לא מפריע לה, אני מנסה לדבר בשקט, אני מקווה שאני לא מפריע לצייר, כי אני חייב לדבר כדי להסביר מה הולך פה. אז פה זה מומארט, זה מקום שיש הרבה ציירים, זה כמו כפר בתוך פריז. יש פה את הסקריקר, כנסייה גדולה, והמון המון המון תיירים שבאים לבקר את המקום שהוא אופייני וטיפוסי. זה הוואי פריזאי של שנות ה-50, 60, וזה נשאר אותה אווירה נחמדה, אווירה אומנותית. נחמד, כל אלה שביקרו את פריז אני חושב עוברים דרך המסלול הזה כי זה מסלול נחמד. והנה פה אנחנו רואים את סימה, היא ממש בהערצה שקועה בציור, בצייר. היא הרי עוד מעט היא תהיה גם כן ציירת בינלאומית, אז היא לומדת, מכל דבר היא לומדת. מה נשמע מותק? את רואה את האומרה? איזה יופי, פתאום שמש, היה גשם קצת לפני זה, גשם קטן. איזה יופי, אנחנו רואים איך הוא מצייר, עושה צלליות. היא יפה, לא חשבתי שהיא יפה כזאת. אני אפסיק כי הוא ירביץ לי. אל תצחקי מותק, אל תשמעי, את לא שומעת אותי. אוי, איזה יופי. איזה פגז, איזה פגז. לא. יפה. זה הצייר והוא צייר את עצמו למעלה. זה נחמד, אני לא יודע אם אתם רואים. זה אותו פורטרט. יפה. זה סיבוב של המקום. זה נקרא פלאס דה טרט, וזה מקום שהציירים באים לכאן ומציירים את התיירים ואת האנשים שעוברים. כל אחד בוחר לו את הצייר שנראה לו הכי טוב, ואנחנו בחרנו אחד שנראה באמת טוב ונחמד, ואנחנו נראה את התוצאות בסוף. אם לא טוב אנחנו לא משלמים, אם זה טוב משלמים, נכון? דודה סימה, מה את אומרת? אבל מה את חושבת, יהיה טוב או לא? יהיה טוב. אם דודה סימה אומרת שיהיה טוב, זה יהיה מעולה, אני דדעתי. וואו, הוא משקיע, זה צליות, לא מזלזל. כל פרט.
ציירים מסביב, ואנחנו בחרנו לעצמנו צייר. אנחנו לא מכירים אפילו את השם שלו, אנחנו אחר כך נשאל. אתם רואים, יש ציירים אחורה, אבל בעינינו זה מה שמצא חן בעינינו הכי טוב. הוא צייר לפני שחר מישהי אחרת, וזה יצא נחמד, אז לכן בחרנו אותו. ואתם תראו לפי התוצאות, אתם תגידו מה אתם חושבים. ציור זה תהליך ארוך. הנה, תפסיק למזמז. לא, הוא מסדר אותה ככה שתצא יפה. אם היא לא יוצא טוב זה לא אשמתו, היא זזה, אסור לזוז. הוא אמר תסתכלי על הכפתור של אנדרי, לא על הבטן. לא, לא. על הכפתור. לא, על העמוד בסוף. איזה יופי. ממש צייר. מה את אומרת גברת סימה בן נון? טוב? יפה. זה לוקח לפחות שעה בלי לזוז, כי כשמציירים בצורה רצינית זה לוקח זמן, עושים צלליות, עושים ציור פחם, אני חושב, כן, שחור לבן, וזה ממש אמנותי. יש פה מולנו, לידינו, עוד צייר שמצייר משפחה שלמה, ואנחנו רואים פה, עכשיו הוא מצייר את הילדה, ולפני כן הוא צייר את ההורים, את האח. לא לזוז, כזה. תשארי איך שהוא אומר לך. J'essaie de lui dire de rester comme vous lui dites. Schön, ne? Ja, sehr. זה טוב גם זה, אתה רואה, עם זה שומר, אתה רואה? הוא לא שם אפילו שרי, הוא עושה את זה ככה, אתה רואה? וזה שומר, זה לא נושא לפחם. כיפת את משהו לא נושא. oui, בסוף, לא שווה לפני זה. היה גשם, גם לא רציתי, זה היה מוזיקה. הוא עושה עכשיו את הפרטים, הוא מתחיל בקווים גסים ולאט לאט הוא מעדן את זה. עכשיו הוא עושה את השיניים ואת השפתיים, אז את צריכה לא לזוז עם השפתיים ועם זה, כי הוא עושה את כל הפרטים הקטנים. הוא עשה גם צלליות, וזה לאט לאט מתקדם. אנחנו רואים את תהליך הציור בצורה בישירות, שידור ישיר מפריז. עיתונאי אנדרי אלפסי, והמלווה זה סימה בן נון. היא מחזיקה את הרמקול ואת איך אומרים את זה? הקשר. ואני הצלם. היא מלווה את הצלם בכל צד. את הצלם. היא מלווה את הצלם, היא אומרת. את הצייר. גם את הצייר. אני מלווה בכל שלב את הצייר. שלא יעשה פשוט. כן, היא שומרת, אבל אנחנו יותר מפריעים לו ממה שמשהו אחר, כי אנחנו מדברים, מקשקשים.
ולפעמים היא צוחקת והיא לא צריכה לצחוק. אמרתי לה, את לא שומעת אותנו, אבל היא שומעת כל דבר. אמרתי לה, תסגרי את האוזניים. הדודה אומרת, תשתוק, תשתוק. ואני צריך לדבר קצת ככה אני אסביר מה הולך. Ma femme, elle a eu la flemme de montrer que c'est un peu généralement תאמיני, זה משהו לא רגיל. אוקיי? משהו לא רגיל. את רואה? יכול שמתקדם? פגעת, יפה. חזק, חזק. טוב, ראית למה עיניים? הוא דייקן. לא, יש כאלה עושים את זה, הוא משקיע. כל הכבוד לצייר, הוא מנסה באמת להתעמק על כל פרט ופרט, והוא סבלני. זה גם לא הכי קל לשחר כי צריך לעמוד, לא לזוז, אנחנו מבינים, אבל זה החיים, זה ככה. רוצים משהו טוב? צריך סבלנות. איזה מותק. Oui, c'est ça. On était passé voir entre deux hier. Hein. Il y en avait un qui n'était pas terminé, donc on a dû remonter. Bientôt les gens ont pris par rapport à